בכל שנה עלו הוריו לירושלים בחג הפסח. כשמלאו לישוע 12 שנים, עלו הוריו לירושלים כמנהגה מדי שנה. בתום החג החלו הוריו במסע חזרה הביתה, ואילו ישוע נשאר בירושלים ללא ידיעתם. הוריו לא דאגו לו ביום הראשון למסע, כי הניחו שהיה בחברת ידידים שבין אנשי השיירה, אולם בירותם שלא הופיע עד הערב, החלו לחפשו בין החברים והמכרים. מי שלא מצאו אותו, חזרו לירושלים בתקווה למוצאו שם. לאחר 3 ימי חיפושים, הם מצאו את ישוע בבית המקדש. הוא ישב בין הרבנים, הקשיב לדבריהם, ושאל אותם שאלות נבונות. כל שומעיו התפעלו מפיקחותו, מהבנתו ומתשובותיו. הוריו הופתעו למצוא אותו שם, ואמו אמרה לו, בני, מדוע עוללת לנו זאת? אביך ואני דאגנו לך כל כך, וחיפשנו אותך בכל מקום. מדוע חיפשתם אותי? שאל ישוע בתמיהה. האם לא ידעתם שיהיה עסוק בענייני אבי? אולם הם לא הבינו למה התכוון. ישוע חזר עם הוריו לנצרת, והיה נכנע למרותם. אמו שמרה בליבה את כל מה שהתרחש. ישוע הלך וגדל בקומה ובחוכמה, והיה אהוב על אלוהים ובני אדם. בשנה ה-15 למלכותו של הקיסר טיבריוס, דיבר אדוני אל יוחנן בן זכריה שהתגורר במדבר. באותה שנה היה פונטיוס פילטוס, מושל יהודה, הורדוס, מושל הגליל. פיליפוס אחיו, מושל מדינות יתור וטרחונה, ליסניאס, מושל אבילין, חנן וקייפה היו הכהנים הגדולים. יוחנן החל לבקר בכל הערים והכפרים באזור הירדן, וקרא לאנשים להתאבל במים, לסליחת חטאיהם. יוחנן קיים את דברי ישעיהו הנביא. כל קורא במדבר, פנו דרך אדוני, ישרו מסילותיו. כל גיא ינסה, וכל הר וגבעה ישפלו. והיה העקוב למישור, והרחסים לבקעה. וראו כל בשר את ישועת אלוהים. יוחנן היה אומר לאנשים הרבים שבאו להתאבל על ידו, בני נחשים אתם. מי אמר לכם שתוכלו להימלט מהעונש שאדוני עתיד להביא עליכם? לפני שתתאבלו, עליכם להוכיח במעשים שאתם באמת מתחרטים על מעשיכם הרעים. אל תחשבו בלבכם, אברהם הוא אבינו. הרי אלוהים יכול לעשות מהאבנים האלה בנים לאברהם. כבר עכשיו מוכן גרזן המשפט של אלוהים לכרות כל עץ חסר תועלת שאינו נושא פרי. עצים חסרי תועלת ייקרטו וישרפו. שאל אותו העם, אם כן, מה עלינו לעשות? מי שיש לו 2 חולצות, השיב יוחנן, שייתן אחת מהן למי שאין לו אף אחת. מי שיש לו מספיק אוכל, שייתן לרעב. גם גובי מכס שהיו ידועים בשחיתותם, באו להתאבל ושאלו, רבי, כיצד נוכיח את כנות ליבנו? אל תגבו למעלה מהמס הקבוע בחוק, השיב יוחנן. ומה עלינו לעשות? שאלו מספר חיילים. אל תסחטו כספים באיומים ובאלימות, השיב יוחנן. אל תוציאו דיבה על איש. הסתפקו במשכורתכם. מאחר שכל העם ציפה וייחל לבואו של המשיח, תהה כל אחד בליבו עם יוחנן עצמו, הוא המשיח. יוחנן העמידם על טעותם ואמר, אני מטביל אתכם במים, אולם בקרוב יבוא אדם גדול ונעלה ממני. הוא כל כך נעלה, עד כי איני ראוי להתיר את צרוכי נעליו, והוא יטביל אתכם ברוח הקודש ובאש. הוא גם יפריד בין המוץ לבין גרגרי החיטה, את המוץ ישרוף באש נצחית, ואילו את החיטה ישמור באסם. יוחנן השתמש באזהרות רבות מסוג זה,
כדי להוכיח את העם ולהעביר להם את הבשורה. אולם כשהוכיח יוחנן את הורדוס, משה לגליל, על מעשיו הרעים, ובמיוחד על נישואיו האסורים להורודיה, אשת אחיו פיליפוס, השליך הורדוס את יוחנן לבית סוהר, וכך הוסיף על חטאיו. יום אחד, לאחר שנטבלו אנשים רבים, נטבל גם ישוע. כאשר התפלל, נפתחו השמיים, ורוח הקודש, בדמות יונה, ירדה ונחה עליו. ומן השמיים קרא קול, אתה, בני אהובי, מקור שמחתי. ישוע היה כבן 30 שנה כשהחל בפעילותו בציבור. ישוע נחשב לבנו של יוסף. יוסף היה בנו של אלי, בן מתת, בן לוי, בן מלכי, בן ינאי, בן יוסף, בן מתיתיה, בן אמוץ, בן נחום, בן חסלי, בן נגאי, בן מחת, בן מתיתיה, בן שמעי, בן יוסף, בן יהודה, בן יוחנן, בן רישא, בן זרובבל, בן שאלתיאל, בן נרי, בן מלכי, בן עדי, בן קוסם, בן אלמדן, בן ער, בן ישוע, בן אליעזר, בן יורים, בן מתת, בן לוי, בן שמעון, בן יהודה, בן יוסף, בן יונם, בן אליקים, בן מלאה, בן מנה, בן מתתה, בן נתן, בן דוד, בן ישי, בן עובד, בן בועז, בן שלמון, בן נחשון, בן עמינדב, בן חצרון, בן פרץ, בן יהודה, בן יעקב, בן יצחק, בן אברהם, בן תרח, בן נחור, בן סירוג, בן רעו, בן פלג, בן עבר, בן שלח, בן קינן, בן ארפשחד, בן שם, בן נוח, בן למח, בן מתושלח, בן חנוך, בן ירד, בן מהללל, בן קינן, בן אנוש, בן שת, בן אדם, בן אלוהים.